יש לו עדר של כבשים. והיהודי הזה, הנחמד והיקר הזה, לא היה מודע להלכה שהפטר רחם של הכבש צריך לתת אותו לכהן, והוא קדוש, והוא לא היה מודע לזה שצריך למכור אותו בשיעור במאי אמו, למכור איזה עבר שהחיים תלויים בו, ונולד לו בעדר שלו פטר רחם. אתם יודעים מה זה, מה זה פטר רחם? אתם יודעים כמה זה קשה? אי אפשר ליהנות ממנו, אי אפשר לאכול אותו, אי אפשר להשתמש בחלב שלו, הכל קודש, אי אפשר אפילו לנקות אותו. עד שאצל חסידים הייתה בדיחה שהיו אומרים בקלה בקלה בקלה, ציגנבוק ביידיש זה טייש, בקלה בקלה דו ביס דוח היילי, אתה אומנם קדוש אובר שטינקט פונדיר, אבל מריח ממך. והיו אומרים את זה הרבה פעמים על מיוחסים כל מיני, שאתה אומנם קדוש, מיוחס גדול, אבל מריח ריח רחוק ממך. אבל מאיפה זה נוצר? זה נוצר מהבהמה הזו הקדושה של הכהן, שאי אפשר בזמן הגלות לאכול אותה, אין מה לעשות איתה, ואפילו לשטוף אותה עם זרנוג מים כדי שיצא הריח אי אפשר. למה? כי אתה אולי תתלוש איזה שערה. הוא קודש. אסור כלום, כלום, אסור לך לגעת בו. אז זה יוצר המון המון עוגמת נפש. ולא להכין. היה פעם הרב של פתח תקווה, הרב ראובן כץ, מישהו רצה לעזור לו, הביא לו בלילה לאדיר שלו, לחצר שלו, תרומה. כבש כזה, התעלל בו עד שהכבש מת, כאילו, אתה יודע מה? צריך להיזהר, לא לגעת בו, לא להריץ אותו, לא לפגום בו, לא פה, לא שם. זה קשה. בקיצור, היהודי היקר הזה, יש לו כבר כזה, אבל הוא עלה על רעיון, הוא בא, הוא קרא, הוא שאל אותי, מה אפשר למצוא פתרון? אז הוא לקח אותי לקיבוץ, אולי אפשר לחפש מומים, אולי נולד בו מום. אם נולד בו מום מעצמו, לא שאנחנו עשינו, מותר. לא נולד בו שום מום. צריך להיות, אתה יודע מה זה הלכות של מומים? זה הלכות מכאן עד הודעה חדשה. מומים של בהמה, אתה צריך להיות מאסטר כדי לדעת, להבין במומים של בהמה. הכל בסדר, רק מה, מצאתי דבר אחד, שבאוזן שלו שמו לו את ה... איך קוראים לזה? כזה, שמים משהו כזה, כזה קליפס כזה, לא יודע, כזה, הכניסו לו באוזן. ועל זה הייתי צריך לעיין האם זה יכול להיחשב כמום. זה עשו לו את זה, לא לעשו. לאט לאט, גם על זה, אבל קודם כל האם בכלל זה נחשב כמום? לא, לא, הם בסדר גמור, אין, גאוני רחובות, אין מה להגיד, סליחה, רחובות והגלילות. שנייה, אז קודם כל, האדמו"ר הזה כן יש לו הלכות בהמה המבקרת, וזה מודפס בסוף שולחן ערוך של הלכות פסח, ליד מכירת חמץ, יש עוד מכירה אחת, לא יותר מכירה, אלא מכירת בהמה המבקרת, שם הוא קובע כלל מעניין. הוא כותב שהתנוך הוא הסחוס, סליחה, הוא כותב שאם נחסר משהו בתנוך האוזן, היא נחשבת בעלת מום. מה זה התנוך? התנוך הוא הסחוס שיש לו גובה קצת בזקוף בתוך פנימיות האוזן, ממש אצל העצם הפתוח בעצם הגולגולת. יש את האוזן כמו שהיא בחוץ, ויש, אם תכניס את האוזן, תכניס, זה כבר כנגד העצם. אז אני הלכתי לבדוק מה המצב של הכבש שלו. זה בתוך הגולגולת. יופי. דבר ראשון, דבר שני, אתה צריך לעשות מום כזה שלא חוזר. אז בדקנו, המום הזה לא חוזר. דבר שלישי... לא מבריא. דבר שלישי, צריך בנקב הזה להיות גודל. גודל מסוים. מהו הגודל? הוא צריך להיות גודל של עדשה אחת. ככה אומרת המשנה בבחורות, מופיע בגמרא בדף למד זין עמוד א' בבחורות, גודל של עדשה. עכשיו אתה צריך לשבור את הראש עם הראשונים שם, מה זה עדשה? אחרי מחקרים ארוכים שעשיתי, זה יוצא 6.3 מילימטר. כן. אז זה העדשה. אז הגענו לעדשה, בדקנו, יש לו שם עדשה. וכאן אנחנו מגיעים לשאלה שאתם התחלתם, אבל זה לא נעשה לבד, מישהו עשה את זה בידיים.
אז פה אנחנו משתמשים בכולה נוספת, הדבר שנעשה שלא בידיעת הבעלים, מתירים, מכיוון שבחור לא אוסרים שוגג עת ומזיד. ומכיוון שהוא בכלל לא ידע מלכות בחור באותו זמן שהוא עשה את, את הנקב הזה, והוא לא התכוון לעשות אותו מום, זה לא היה המטרה שלו מעיקר העניין, הוא רצה לעשות מספור, והוא לא חשב שהוא עושה מום, כי הוא בכלל לא ידע דת באותו זמן, אז כיוון שכך, יש לנו הלכה שלא גוזרים בבחור שוגג עת ומזיד, והוא בסיפור שלו, הוא הקלאסי של השוגג, לא ידע שיש הלכות בחור, לא ידע שיש איסור, ולכן בדיעבד התרנו לו את הכבש הזה, אם תרצו, תוכלו לעשות. טוב, עד כאן, בעזרת השם. ומה הוא עכשיו?